בואו נתרגל עכשיו את הנושא של פחד, התמודדות עם פחד. פחד מאובדן חומרי, פחד מפגיעה פיזית, מפציעה, ממוות, מה יקרה לי, מה יקרה לבני משפחתי, מה יקרה לאנשים שאנחנו אוהבים ויקרים לנו ונמצאים רחוק מאיתנו, אפילו נמצאים בטווח האש. זה שתשימו לב למחשבות. שימו לב אם יש בכם תחושת התנגדות למה שקורה. אנחנו נתחיל עם ההתנגדות למה שקורה. ואני מזמינה אתכם לראות איך התנגדות מעוררת בכם תחושות קשות. שימו לב רגע לתחושות שמעלה בכם ההתנגדות. האם אלה תחושות פתוחות, נעימות? סביר להניח שלא. התנגדות תמיד מעלה תחושות קשות. אנחנו דוחפים כנגד משהו, אבל אנחנו לא מודעים לזה, אנחנו חווים את אותו משהו חיצוני לנו שדוחף אותנו. אז לרגע אחד, אפשרו לעצמכם לוותר על ההתנגדות. בואו נראה מה יקרה בלי ההתנגדות. זה לא אומר שהמצב יישאר ככה תמיד, זה אומר שברגע זה אתם הולכים להקל על עצמכם, כי התנגדות היא פעולה שמגבירה פי כמה וכמה את מה שממילא אתם מרגישים. אז בואו נוותר על החלק הזה. ואפשרו לעצמכם שוב לשים לב לשאריות ההתנגדות. ושימו לב להרגשה שהיא מעלה בכם. ואפשרו לעצמכם לוותר על ההתנגדות. רק עכשיו, רק ברגע זה. למה? כדי להרגיש יותר טוב. ברגע זה. ושימו לב איך הפחד מבוסס על דמיון, מחשבות. כאילו יש ציפייה שמשהו זה יקרה, זה נראה אבסורד, אבל שימו לב איך אתם מכינים את עצמכם לכאורה דרך המחשבות שמשהו יקרה. ושימו לב לתחושות שזה מעלה בכם. רק עקבו אחרי זה. אז אם אתם מוכנים לוותר על הציפייה שמשהו יקרה, רק עכשיו ורק כמיטב יכולתכם. ושוב, תראו אם עוד יש ציפייה, שאריות של ציפייה, מה יקרה אם זו ציפייה. ושחררו את המחשבות האלה, את הציפייה שזה יקרה, את ההכנה הנפשית שזה יקרה. ועוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. ושוב שימו לב מה מפחיד אתכם ברגע זה לגבי כל מה שקורה פה בארץ.
האם זה מעלה תחושה של חוסר אונים? של רצון לשלוט? לברוח? להיעלם? אפשרו לזה להיות איך שזה כמיטב יכולתכם ברגע זה. ויפתחו לתחושות שזה מעלה בכם. תנו לתחושות להיות. עקבו אחרי התחושות שזה מעלה בכם. תנו להן להיות, תנו להן להתמוסס מעצמן. ועבירו את תשומת הלב עכשיו למקום יותר נינוח, מקום שבו יש לכם ההפך מפחד. מה עבורכם ההפך מפחד ברגע זה, או איך הייתם רוצים להרגיש במקום הפחד? האם אתם מזהים מקום בגוף, אפילו אצבע אחת, שבו אתם כבר חשים את הביטחון, את השקט, או מה שזה לא יהיה שאתם מבקשים לעצמכם. ותנו לזה להיות. כל מקום שבו אתם מרגישים עכשיו יותר נוח, יותר בטוח, הביאו את תשומת הלב על התחושות. הגוף יתחיל לשחרר מעצמו את הפחד. עם כל האנרגיה הנלווית אליו. ושוב, העבירו את תשומת הלב אל התחושות שמעלה בכם הפחד. והמחשבות על הפחד. והמחשבות על מה יהיה. והתחושות שמעלים בכם הרגשות. תנו לזה מקום, שחררו כל התנגדות לתחושות, רק עכשיו ורק כמיטב יכולתכם. ושוב, הביאו את תשומת הלב אל מקום בגוף, ששם יש איזושהי תחושה של ביטחון, של רווחה, של שקט, של הכל בסדר. אל תשפטו גדול קטן, הגוף יודע מה לעשות עם זה. מערכת העצבים יודעת מה לעשות עם זה. רק תפנו את תשומת הלב. ושוב שימו לב אם עדיין יש שארית של מחשבות הקשורות בפחד, בדאגה לחייכם ולחייהם של אנשים שאתם אוהבים, אנשים קרובים אליכם, או בכלל. על כל מי שנמצא כעת בסכנה. ושימו לב אילו תחושות זה מעלה בכם, ותנו לכל זה להיות. תנו לכל החבילה הזאת של מחשבות, רגשות ותחושות להיות כחבילה אחת. שימו לב איפה זה בגוף, בעיקר ברגע זה, הביאו את תשומת הלב לשם, קבלו את זה בברכה. תנו לזה להיות, אפשרו לזה להתמוסס מעצמו. ושוב, הביאו תשומת הלב אל מקום שבו יש ביטחון, שבו יש עוגן של פתיחות, של שמחה, של ביטחון, של יציבות.
ותנו לזה עוד יותר להתאגן בגוף, תנו לזה לגדול, להתפשט, למוסס, תנו לזה להכיל ולעטוף ולחדור גם אל תחושת הקיבוץ. לעטוף אותה. מביאו את תשומת הלב עכשיו באופן כללי לגוף כולו, לתחושת הנוכחות שלכם בתוך הגוף. והביאו את תשומת הלב אל המרחב שמחוץ לגוף. אתם יכולים להביט מסביב למציאות החיצונית שבחדר שבו אתם נמצאים, או אפילו מעבר לחלון, אל המרחב, אל הגדול, אל הריק, הפתוח. ושוב הביאו את תשומת הלב אל הגוף, אל גבולות הגוף. אתם יכולים להעביר יד על גבולות הגוף שלכם, מהראש, כתפיים, זרועות, חזה, גב, בטן, אגן, ירחיים, שוקיים, כפות רגליים. חושו את גבולות הגוף הפיזי. תרגישו את הביטחון שזה נותן לכם. את המוצקות. ושוב הביאו תשומת הלב אל המרחב שמחוץ לגוף, החוצה. גם התבוננו, היו מודעים למרחב, לריק, שבין קירות החדר, שמעבר לחלון, הפתוח. שימו לב שהמרחב שבחוץ הוא אותו מרחב שבפנים, שאתם נושמים אותו, שאתם חווים אותו כמודעות שלכם. ושוב הביאו תשומת הלב אל הגוף, אל גבולות הגוף. אם אתם זקוקים, עברו על הגוף, הגדירו לעצמכם את הגבולות הפיזיים שלו. כל התחושות שמלוות את הגוף. ושוב הביאו תשומת הלב החוצה אל המרחב שמחוצה, את החלל שבין קירות החדר, שמעבר לחלון, אותו מרחב. ושימו לב, אותו מרחב שבחוץ, אותו מרחב שבפנים, שאתם נושמים אותו, אותו מרחב שאיתו אתם חשים את הרווחה, המודעות שלכם. ואתם יכולים להמשיך ולעשות את זה עד שתרגישו הקלה מאוד מאוד עמוקה או שחרור מלא.